כמה פעמים קרה לכם שאתם מחפשים את המפתחות של האוטו, המשקפיים, הופכים את כל הבית והם ממש מול העיניים? ולעומת זאת, קרה לכם פעם שאתם רואים סיטואציה ומבינים משהו מעבר לה? למשל, רואים מבט של מישהו ומבינים ממנו יותר ממה שהעין לבדה יכולה לראות? לכבוד פרשת וירא, נדבר היום על ראייה מסוגים שונים. נתחיל מהגר. הגר ובנה ישמעאל מגורשים מבית אברהם ושרה. הגר הולכת לאיבוד, המים שאברהם שלח איתה נגמרים, והגר בטוחה שישמעאל ימות כאן מצמא. היא משליחה אותו מתחת איזה שיח ובוכה. כאן חל המפנה. השם שולח מלאך להרגיע את הגר ולבשר לה שהילד ישרוד. ואז, ויפקח אלוהים את עיניה, ותראה באר מים, ותלך ותמלא את החמת מים, ותשק את הנער. מה זאת אומרת שהשם פקח את עיניה? היא לא הייתה עיוורת קודם. האם הבאר הזאת הייתה שם שנייה לפני כן? ואם כן, איך היא לא ראתה אותה? המלבים אומר שגם תחילה היה באר שם, רק שלא שמה לב לראותו, ועתה ראתה אותו. כנראה שלא סתם היא לא שמה לב. התהליך של השלכת הילד, הבכי שלה ושל הנער, היו חלק מהתוכנית של השם. רבי בנימין דורש ואומר שמכאן לומדים שכולנו סומים, עיוורים, עד שהשם בא ופוקח את עינינו. אז תכלס, העולם הזה מלא בהמון דברים נסתרים שאנחנו לא מודעים אליהם, ולפעמים השם פוקח לנו את העיניים. הרמב"ם בספרו מורה נבוכים אומר שתמיד המילה פקח משמשת במשמעות של גילוי, הבחנה, לא של התחדשות של ראייה חושית. והוא נותן את הדוגמה של אדם וחווה לאחר החטא, שכתוב, ותפקחנה עיני שניהם, וידעו כי ערומים הם. גם לפני כן הם ראו שהם היו ערומים, אבל לא ידעו, כלומר, הם לא הבינו את המשמעות של זה, שיש בזה משהו שלילי. אז אפשר טכנית לראות עם העיניים, ואפשר גם לראות במשמעות של לשים לב, ולהבין את המשמעות. אז לכאורה אנחנו יכולים להגיד או שהשם נותן לנו לראות או שלא, אין הרבה מה לעשות. אבל זה לא מדויק. אנחנו נלמד, כרגיל, מאברהם אבינו. 3 פעמים בפרשה כתוב שאברהם נושא את עיניו ורואה. בפעם הראשונה על המלאכים שבאים לבשר לו על לידת יצחק, על הפיכת סדום וכו', היה אפשר פשוט לכתוב וירא 3 אנשים. מה זה לשאת את העיניים? הספורנו מפרש ויישא עיניו, התכוון להסתכל. הוא מחפש את זה. אותו דבר בשני המקומות האחרים. בדרך לעקדה הוא הולך עם שני הנערים, ואז נושא את עיניו, כלומר מחפש ומביט איפה המקום שבו הוא אמור להעלות את בנו לעולה. והמדרש אומר שרק הוא ויצחק ראו את זה. אמר לו אברהם ליצחק, רואה אתה מה שאני רואה? אמר לו, רואה אני הר נאה ומשובח, וענן קשור עליו. אמר לנערים, רואים אתם כלום? אמרו לו, איננו רואים כלום, אלא מדברות והרים. אמר להם, שבו לכם פה עם החמור. בעקדת יצחק, אחרי שמלאך השם אומר לו לא להקריב את יצחק, הוא שוב נושא את עיניו, מחפש מה כן הוא יכול להקריב להשם, והשם פוקח את עיניו לראות את העיל. החיפוש המתמיד של אברהם במטרה לעשות את דבר השם, מאפשר לו לראות דברים. כך הוא ראה את המלאכים ורץ להזמין אותם לאוהל, ראה את הענן קשור על ההר והלך לשם, ראה את העיל והקריב אותו. אולי זאת התשובה. צריך לחפש, להתבונן במציאות במטרה לעשות את הדבר הנכון, ואז אולי נזכה לראות. ונחזור למפתחות ולמשקפיים האבודים. יש סגולה למציאת אבדה לומר את המשפט שהזכרנו קודם של רבי בנימין. אמר רבי בנימין, הכל בחזקת סומין, עד שיבוא הקדוש ברוך הוא ויפקח את עינינו. אמירת המשפט הזה היא הכרה בכך שהמציאה של האבדה תבוא מהשם. הוא יפקח לנו את העיניים. המשפט הזה נועד להעביר אותנו תהליך שבסופו נבין שאיבדנו משהו, וזה שאולי נמצא אותו זה מאת השם. ולכן נתינת צדקה יחד עם ההכרה הזאת, יחד עם נשיאת העיניים וחיפוש בתשומת לב, משנה את המציאות ומאפשרת לפעמים לראות יותר טוב ולמצוא את האבדה. נסיים בפסוק מתהילים. גל עיניי ואביטה נפלאות מתורתך. פקח את עיניי במובן הזה שאוכל לראות דברים נסתרים, לראות מעבר, שנזכה.